נגמר. זה נגמר. כמעט נגמר. כנראה שזה הולך להיגמר. גרגיר ועוד גרגיר, אחד אחד. ואז יום אחד פתאום יש ערימה. ערימה קטנה. הערימה הבלתי אפשרית. יותר כבר אי אפשר להעניש אותי. אני עכשיו אלך אל המטבח שלי, 3 מטר, על 3 מטר, על 3 מטר, ואחכה שהוא ישרוק לי. יופי של מידות, יופי של פרופורציות. אני אשען על השולחן ואסתכל על הקיר, ואחכה שהוא ישרוק לי. אני לשחק תחבושת ישנה, יש איסורים אהלים משלי, בלי ספק, פעם, אבל עכשיו האבא שלי, האמא שלי, הכלב שלי, כן, אני מוכן להאמין שהם סובלים עד כמה שיצורים כאלה יכולים לסבול, אבל האם זה אומר שהסבל שלהם משתווה לשלי? בלי ספק. לא. הכל אבסולוטי. כמה שאתה יותר גדול, אתה יותר מלא. ויותר ריק. קלוב? לא. אני לבד. איזה חלומות. היערות האלה. די, מספיק. הגיע הזמן שזה ייגמר. הגיע הזמן שזה ייגמר. גם במחבור.
אבל בכל זאת אני... אסס לגמור. אלוהים, כמה שאני עייף. כבר יותר טוב ללכת לישון. אתה מזהם את האוויר. תכין אותי, אני הולך לישון. אבל רק עכשיו הקמתי אותך. אז מה? אני לא יכול להקים אותך ולהשכיב אותך כל חמש דקות. יש לי עוד דברים לעשות. ראית פעם את העיניים שלי? לא. אף פעם לא היית סקרן? בזמן שאני ישן להוריד לי את המשקפיים ולהביט בעיניים שלי? להרים את האפפיים? לא. יום אחד אני אראה לך אותן. הן כנראה כבר לבנות לגמרי. מה השעה? כמו תמיד. הסתכלת? כן. נו? אפס. צריך היה לרדת גשם. לא ירד גשם. חוץ מזה, איך אתה מרגיש? אני לא מתלונן. אתה מרגיש כרגיל? אמרתי לך שאני לא מתלונן. אני מרגיש קצת מוזר. קלוב. כן. לא נמאס לך? כן. ממה? מהדבר הזה. מהיום שנולדתי. לך לא? אם כך, אין סיבה שזה ישתנה. כל החיים אותן השאלות, אותן התשובות. תכין אותי. לך תביא את הסדין. לא. כן. אני לא אתן לך לאכול יותר. אז אנחנו נמות. אני אתן לך בדיוק כמה שצריך כדי לא למות. אתה תהיה רעב כל הזמן. אז אנחנו לא נמות, אני הולך להביא את הסדין. לא. אני אתן לך ביסקוויט אחד ליום. אחד וחצי. למה אתה נשאר איתי? למה אתה מחזיק אותי? אין אף אחד אחר. אין אף מקום אחר. אבל אתה בכל זאת עוזב אותי. אני מנסה. אתה לא אוהב אותי. לא. פעם כן אהבת אותי. פעם. סבלת אצלי יותר מדי. זה לא זה. לא, לא, לא סבלת אצלי יותר מדי. כן. לרגע הבהלת אותי. סליחה. אמרתי סליחה. שמעתי אותך. ירד לך דם? פחות. עוד לא הגיע הזמן לקחת את כדור ההרגעה? לא. מה מצב העיניים שלך? רע. מה מצב הרגליים שלך? רע. אבל אתה יכול לזוז. כן. אז תזוז! איפה אתה? כאן. תחזור הנה. איפה אתה? כאן. למה אתה לא הורג אותי? אני לא יודע איך פותחים את המנעול של המזווה. איך תביא שני גלגלי אופניים? אין יותר גלגלי אופניים. מה עשית עם האופניים שלך? אף פעם לא היו לי אופניים. זה לא יכול להיות. כשעוד היו אופניים, אני בכיתי שתיתן לי. אני זחלתי על ארבע. אתה אמרת לי ללכת לעזאזל, עכשיו אין יותר. והסיורים שלך? כשהלכת לפקח על האביונים שלי, תמיד ברגל? לפעמים על סוס. אני עוזב אותך, יש לי דברים לעשות. במטבח שלך? כן. בחוץ יש רק מוות. בסדר, לך כבר. אנחנו מתקדמים. הדייסה שלי. מולידי הארור. הדייסה שלי. הזקנים בחיק המשפחה, שום התחשבות אין להם. לזלול, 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 זה כל מה שיש להם בראש. חשבתי שאתה עוזב אותי. עוד לא, עוד לא. הדייסה שלי. תן לו את הדייסה שלו. אין יותר דייסה. שמעת? אין יותר דייסה, אף פעם לא תקבל יותר דייסה. אני רוצה את הדייסה שלי. תן לו ביסקוויט. זנאי ארור, איך הגדמים שלך? לא עניינך, הגדמים שלי. אני חזרתי עם הביסקוויט. מה זה? בונזו. זה קשה. אני לא יכול. תסגור עליו את המכסה.
והדרת פני זקן. שב עליו. אני לא יכול לשבת. נכון, ואני לא יכול לעמוד. ככה זה. כל אחד והמומחיות שלו. אף אחד לא תלפן? לא צוחקים יותר? לא מתחשק לי. גם לי לא. כלוב. כן. הטבע שכח אותנו. אין יותר טבע. אין יותר טבע, אתה מגזים. בסביבה שלנו. אבל אנחנו נושמים, אנחנו משתנים, אנחנו מאבדים את השיער, את השיניים, את אלומנו, את האידיאלים. אז הוא לא שכח אותנו. אבל אתה אומר שאין יותר. שום יצור בעולם לא חשב אף פעם בצורה כל כך מעוותת כמונו. עושים מה שאפשר. זאת הטעות. אתה מבריק היום, אה? די. קשה להגיד שזה זז. עוד לא הגיע הזמן לקחת את כדור ההרגעה. לא, אני עוזב אותך, יש לי דברים לעשות. במטבח שלך. כן. איזה מותר לי לדעת? אני מסתכל על הקיר. על הקיר? מה אתה רואה על הקיר? גופות עירומים? אני רואה איך האור שלי גובע. האור שלך גובע. הוא יכול לקבוע בשקט גם כאן האור שלך. תסתכל עליי ותגיד לי מה דעתך על האור שלך. למה אתה מדבר עליי בצורה כזאת? סליחה. אמרתי סליחה. שמעתי אותך. יצא משהו מהזרעים שלך? לא. גרדת את האדמה מסביב לראות אם הם נבטו? הם לא נבטו. זה אולי מוקדם מדי. אם היה סיכוי שהם ינבטו, הם כבר היו נובטים. הם לא ינבטו עוד אף פעם. אנחנו כבר לא כל כך מבלים. אבל ככה זה תמיד בסוף היום, נכון, קלוב? תמיד. זה סוף היום כמו בכל יום, לא? נכון, קלוב? ככה זה נראה. מה קורה כאן? מה קורה כאן? עולם כמנהגו נוהג. בסדר, הסתלק. נדמה לי שאמרתי לך להסתלק. אני מנסה, מהרגע שנולדתי. אנחנו מתקדמים. ישנת? לא, לא. תני לי נשיקה. אי אפשר. תנסי. בשביל מה כל הקומדיה הזאת יום אחרי יום? איבדתי את השן שלי. מתי? אתמול היא עוד הייתה לי. אתמול. את יכולה לראות אותי. בקושי, ואתה? מה? אתה יכול לראות אותי? בקושי. יותר טוב ככה. אל תגידי את זה. הראייה שלנו נחלשה. כן. את יכולה לשמוע אותי. כן, ואתה? כן, השמיעה שלנו לא נחלשה. המה שלנו? השמיעה. לא. יש לך עוד משהו להגיד לי? את זוכרת? לא. איך הייתה לנו תאונה כאשר התנגשנו עם האופניים והלכו לנו הרגליים? קר לך? כן. אני רועדת מקור. ואתה? אני קופה. את רוצה להיכנס פנימה? כן. אז תיכנסי, למה את לא נכנסת? אני לא יודעת. הוא החליף לך את הנסורת? זה לא נסורת. למה אתה לא יכול לדייק קצת? בסדר, אז את החול. מה זה חשוב? זה חשוב. פעם זה היה נסורת. פעם. הוא החליף לך? לא. גם את שלי לא. אסור לשתוק, לא. רוצה חתיכה? לא. של מה? ביסקוויט. שמרתי לך חצי.
שלושת רבעי, הנה, בשבילך. לא. את לא מרגישה טוב? תשתקו כבר. תשתקו, תדברו יותר בשקט. אתם מפריעים לי לישון. אם הייתי מצליח לישון, הייתי יכול אולי לעשות אהבה. הייתי הולך לי לחורשות. עיניי היו רואות את השמיים, את האדמה. הייתי רץ, רץ, רץ. הם לא היו תופסים אותי. משהו מטפטף לי בתוך הראש. לב. לב בתוך הראש שלי. את שומעת אותו? יש לב בראש שלו. לא צוחקים מהדברים האלה. למה אתה תמיד צריך לצחוק על זה? לא בכל רם. אין דבר יותר מצחיק מאומללות, אני מסכימה איתך. מה איתך? כן, כן. זה הדבר הכי מצחיק בעולם. אנחנו צוחקים, צוחקים עם כל הלב בהתחלה, אבל בסוף זה תמיד אותו הדבר. יש לך עוד משהו להגיד לי? לא. אתה בטוח? אז אני עוזבת. את לא רוצה את הביסקוויט שלך? אני אשמור לך אותו. חשבתי שאת מתכוונת לעזוב. אני עוד מעט עוזבת. את יכולה לגרד אותי לפני שאת הולכת? לא. איפה? בגב? לא, תתחכך בדופן. זה למטה, בשקע. איזה שקע? בשקע, נו. את לא יכולה. אתמול גירדת לי שם. אתמול. אולי בכל זאת. את רוצה שאני אגרד לך? את שוב בוכה. ניסיתי. אולי זה וריד קטן. מה הוא אמר? אולי זה וריד קטן. מה זה אומר? זה לא אומר כלום. את רוצה שאני אספר לך את הסיפור של החיה? לא. בשביל מה? בשביל לשעשע אותך. זה לא מצחיק אותי. זה תמיד הצחיק אותך. בפעם הראשונה חשבתי שתכף תמותי. תני לי ואספר אותו עוד פעם אחת. אנגלי אחד. היה צריך באופן דחוף זוג מכנסי פסים לכבוד חגיגות השנה החדשה. אז הוא הולך לחיית והחיית לוקח לו מידות. זה הכל. תבוא בעוד 4 ימים וזה יהיה מוכן. טוב, עוברים 4 ימים. מצטער, תבוא בעוד 1 שבוע. חרבנתי את האחוריים של המכנסיים. טוב, אחוריים לעניין זה לא עסק קטן. עובר 1 שבוע, אני מצטער, תבוא בעוד 10 ימים, עשיתי חביתה מהמפסעה. טוב, מפסעה כדין זה תמיד עסק עדין, עוברים 10 ימים. אני באמת נורא מצטער, תבוא בעוד 2 שבועות, עשיתי טעות עם החנות. טוב. בזמן של לחץ, חנות מוצלחת זה סיפור קשה. אף פעם לא סיפרתי את זה כל כך רע. בכל פעם אני מספר את זה יותר ויותר גרוע. טוב, בקיצור, השקדיה פורחת והוא עוד מבלבל את התחת עם חורי הכפתורים. God damn, sir, בושה וחרפה. לכל דבר יש גבול, אתה שומע? ב6 ימים. כן, אדוני, לא פחות מזה, אדוני. 6 ימים אלוהים ברא את העולם. כן, אדוני, את העולם. ואתה לא מסוגל לגמור ב3 חודשים מכנסיים עלובים. אבל אדוני היקר, אדוני היקר, תסתכל על העולם. ותסתכל על המכנסיים שלי. לא גמרתם שם? אף פעם לא תגמרו, זה לא ייגמר אף פעם. את כל מלכותי בעבור מנקה מכרעות.
תסלק מפה את התינופת הזאת, תזרוק אותם לים. זה היה כל כך לבן. מה? מה היא מבלבלת שם את המוח? למה אתה לא עורק? אין לה דופק. מה היא קשקשה שם? היא שאלה למה אני לא עורק. עורק. סכסכנית מחורבנת? זה הכל? לא. מה עוד? לא הבנתי. סגרת אותה עם המכסה? כן. שניהם סגורים? כן. תבריג את המכסים. זה לא דחוף. הכעס שלי נסוג. בא לי להשתין. אני הולך להביא את הקתטר. זה לא דחוף. תן לי את כדור ההרגעה. מוקדם מדי. לא מזמן לקחת את כדורי המרץ שלך ויחד זה לא יעבוד. בבוקר ממריצים אותך, בערב מטשטשים אותך, אלא אם כן זה ההפך. הרופא הזקן בטח מת, לא? זה טבעי. הוא לא היה זקן. אבל הוא מת? בטח, זה טבעי. אתה שואל אותי? קח אותי לסיבוב קטן. לא מהר מדי. מסביב לעולם. תצמד לקירות, אחרי זה תחזיר אותי לאמצע. הייתי בדיוק במרכז, לא? כן. אנחנו צריכים כיסא גלגלים של ממש. עם גלגלים גדולים, גלגלי אופניים. אתה נצמד? כן. זה לא נכון. למה אתה משקר לי? הנה, הנה. עצור! קיר חביב שלי. מאחוריו יש עוד גהנום. יותר קרוב, יותר קרוב, צמוד לקיר. תיקח את היד שלך משם. הנה. אתה שומע? אתה שומע? הכל חלול. לבנים חלולות. מספיק עם זה, חזרה. אבל עוד לא גמרנו את הסיבוב. חזרה למקום שלי. זה המקום שלי? כן, זה המקום שלך. אני בדיוק באמצע. אני אלך למדוד. פחות או יותר, פחות או יותר. הנה. אני פחות או יותר באמצע? נדמה לי. נדמה לי, שים אותי בדיוק באמצע. אני אלך להביא את סרט המדידה. לפי העין, לפי העין. בול באמצע. הנה. אני מרגיש שזה קצת יותר מדי שמאלה. עכשיו אני מרגיש שזה קצת יותר מדי ימינה. עכשיו אני מרגיש שזה קצת יותר מדי קדימה. עכשיו אני מרגיש שזה קצת יותר מדי אחורה. אל תעמוד שם, אתה עושה לי צמרמורת. אם הייתי יכול להרוג אותו, הייתי מת מאושר. איך מזג האוויר? כמו תמיד. תסתכל על האדמה. הסתכלתי. עם המשקפת? לא צריך משקפת. תסתכל עם המשקפת. אני הולך להביא את המשקפת. לא צריך משקפת! אני חזרתי עם המשקפת. אני צריך סולם. למה התכווצת? זה לא מוצא חן בעיניי. זה לא מוצא חן בעיניי. אני חזרתי עם הסולם. אני צריך משקפת. אבל המשקפת אצלך. לא, היא לא אצלי. אפשר למות מזה.
העסק מתעורר לחיים. עשיתי את זה בכוונה. אני רואה קהל המום מרוב התפעלות. זה מה שנקרא ראייה לטווח רחוק. אז מה, לא צוחקים יותר? אני לא. גם אני לא. בוא נראה. אפס, אפס ואפס. שום דבר לא זז. הכל... אפס. לא דיברתי אליך. הכל, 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 הכל מה? הכל מה? מה, הכל במילה אחת? זה מה שאתה רוצה לדעת? רק רגע. בגרים. נו, אתה מרוצה? תסתכל על הים. זה אותו דבר. תסתכל על האוקיינוס. בחיים לא ראיתי דבר כזה. מה? מפרש? סנפיר? אשן? האור שקע. את זה ידענו מזמן. פעם עוד היה קצת. בתחתית. כן. ועכשיו? לא נשאר כלום. אין שכפים? שכפים. והאופק? אין שום דבר באופק? מה בשם אלוהים יכול להיות כבר באופק? והגלים? איך הגלים? הגלים? עופרת. והשמש? אפס. אז מה? כבר לילה? לא. אז מה כן? אפור. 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 שמעתי אותך אומר אפור. שחור בהיר. מקוטב לקוטב. אתה מגזים. אל תעמוד שם, אתה עושה לי צמרמורת. בשביל מה כל הקומדיה הזאת יום אחרי יום? השגרה. אף פעם אי אפשר לדעת. אתמול בערב ראיתי משהו בתוך החזה שלי. היה שם פצע גדול. באמת, ראית את הלב שלך? לא, זה היה חי. קלוב. כן? מה קורה כאן? עולם כמנהגו נוהג. קלוב. מה יש? אנחנו לא מתחילים לקבל איזה משמעות. משמעות? אתה ואני, משמעות. זאת באמת בדיחה טובה. לא, אני שואל את עצמי, תאר לעצמך שאיזה יצור בעל תבונה חזר לכדור הארץ. הוא היה יכול להתפתות להכניס לעצמו רעיונות לראש אם היה צופה בנו מספיק זמן. עכשיו אני מבין מה זה. עכשיו אני רואה מה הם עושים. ובלי להרחיק לכת עד כדי כך, אנחנו בעצמנו ברגעים מסוימים לחשוב שאולי כל זה לא סתם לשווא. יש עליי פשפש. פשפש? פשפש? יש עוד בכלל פשפשים? עליי יש אחד. או שזו קינה שנתפסה לי שם. אבל כל האנושות יכולה להתחיל ממנו מחדש, אלוהים ישמור. אתה מוכרח לתפוס אותו. אני הולך להביא את האבקה. פשפש. זה נורא. איזה יום עובר עליי. אני חזרתי עם כותל החרקים. תכניס לו. בן זונה. חיסלת אותו? ככה זה נראה, או שהוא עוד משריץ שם. משריץ? אתה מתכוון להגיד שורץ, או שהוא שורץ שם. אומרים שורץ, לא אומרים משריץ. תפעיל את המוח, אם הוא היה משריץ היינו נדפקים. ומה עם הפיפי? עשיתי. יופי, כל הכבוד, כל הכבוד. בוא נלך מכאן, שנינו יחד, דרומה. תבנה לנו רפסודה ו... הזרמים ייקחו אותנו רחוק, רחוק, אל עוד יונקים. אלוהים ישמור. ל...
לבד, לבד, אני אפליג לבד. תתחיל לעבוד על הרפסודה, מחר אני מסתלק מפה לנצח. אני כבר מתחיל. רגע, אתה חושב שיהיו קרישים? קרישים? אני לא יודע, אם יש עוד קרישים אז יהיו. חכה, עוד לא הגיע הזמן לקחת את כדור ההרגעה. לא. חכה! מה מצב העיניים שלך? מה? אבל אתה יכול לראות. כל מה שאני רוצה. מה מצב הרגליים שלך? מה? אבל אתה יכול ללכת. אני בא, אני הולך. בבית שלי. יום אחד אתה תהיה עיוור כמוני. אתה תשב לך כאן כתם קטן בתוך החלל בחושך לנצח כמוני. יום אחד אתה תגיד לעצמך, אני עייף, אני רוצה להתיישב, ותלך ותתיישב. אחרי זה אתה תגיד, אני רעב, אני צריך לקום, לקחת לי משהו לאכול. אבל אתה לא תקום. אתה תגיד לעצמך, לא הייתי צריך להתיישב, אבל אם כבר התיישבתי, אני אמשיך עוד קצת. אחרי זה אני אקום, ואקח לי משהו לאכול. אבל אתה לא תקום, ולא תיקח לך משהו לאכול. אתה תסתכל על הקיר כמה זמן, ואז אתה תגיד, אני אעצום את העיניים. אולי אני אשן קצת, אחרי זה אני ארגיש יותר טוב, ואתה תעצום אותן. ואחרי שאתה תפתח אותן עוד פעם, כבר לא יהיה יותר קיר. ריקנות אינסופית תקיף אותך מכל הצדדים. כל המתים מכל הדרות לא יצליחו למלא אותה אם יקימו אותם לתחייה. שם תהיה, כמו אבן חצץ קטנה באמצע הערבה, כן. יום אחד אתה תדע מה זה, תהיה כמוני, רק שאיתך לא יישאר אף אחד, כי לא ריחמת על אף אחד, כי לא יישאר על מי לרחם. זה לא בטוח. בדבר אחד אתה שכחת. מה? אני לא יכול להתיישב. טוב, אז תשכב, מה זה משנה לעזאזל? או שתעצר במקום, פשוט תעצר בלי לזוז, כמו שאתה עומד עכשיו. יום אחד אתה תגיד לעצמך, אני עייף, אני רוצה לעצור, מה זה משנה באיזה תנוחה זה יקרה? למה אתה לא הורג אותי? אני אגלה לך איך פותחים את המנעול של המזווה, אם תבטיח לגמור אותי. לא הייתי יכול לגמור אותך. אז לא תגמור אותי. אני עוזב אותך, יש לי דברים לעשות. אתה זוכר? איך הגעת הנה? לא, קטן מדי, סיפרת לי. אתה זוכר את אביך? אותה תשובה, שאלת אותי את השאלות האלה מיליון פעמים. אני אוהב את השאלות הישנות. השאלות הישנות, התשובות הישנות, אין כמוהן. אני זה שהיה לך לאב. כן, זה מה שהיית לי. ואיתי היה לך לבית. כן, זה מה שזה היה בשבילי. בלעדיי אין אבא. בלי חם אין בית חם. אני עוזב אותך. חשבת פעם על משהו? אף פעם? שאנחנו כאן תקועים בתוך חור. אבל מעבר לגבעות אולי הכל עוד ירוק שם. פלורה, פומונה, צרס, אולי לא תצטרך להגיע רחוק. אני לא יכול להגיע רחוק. אני עוזב אותך. הכלב שלי מוכן? חסרה לו רגל. הפרווה שלו ממשי? הוא מין סוג של פודל. לך תביא אותו. אבל חסרה לו רגל. לך תביא אותו. אנחנו מתקדמים.
זה היה באגם קומו, ביום אפריל אחד אחרי הצהריים. היית מאמין? מה? שפעם יצאנו לשוט באגם קומו, ביום אפריל אחד אחרי הצהריים. יום לפני זה התארסנו. התארסנו. את כל כך צחקת עד שהסירה התהפכה. פלא שלא טבענו. זה היה כי הייתי מאושרת. מאושרת. לא, זה לא נכון. זה היה בגלל הסיפור שלי. בגלל הסיפור שלי ולא שום דבר אחר. מאושרת. זה לא מצחיק אותך עד היום? בכל פעם שאני מספר אותו? מאושרת. זה היה עמוק, עמוק. אפשר היה לראות עד הקרקעי, כל כך לבן, כל כך נקי. תני לי, ואספר לך עוד פעם אחת את הסיפור של החיית. עד כלי אחד. הכלבים שלך כאן. הוא לבן, נכון? כמעט. מה זאת אומרת כמעט? הוא לבן או לא? לא, הוא לא. שכחת את איבר המין. אבל הוא לא גמור. איבר המין בא בסוף. לא שמת לו סרט. אבל הוא לא גמור, אני אומר לך. קודם גומרים את הכלב, אחר כך שמים לו סרט. הוא יכול לעמוד? אני לא יודע. תנסה. נו. רגע. נו. הוא עומד. איפה הוא? איפה הוא? הנה. הוא מביט עליי? כן. כאילו שהוא מבקש ממני שיקח אותו לטיול? נניח. או כאילו שהוא מתחנן שתן לו עצם? תשאיר אותו ככה, עומד ומפציר בי. אני עוזב אותך. היו לך חזיונות בזמן האחרון? פחות. המנורה של אמא פג דולקת? המנורה? למה שהמנורה תאיר בכלל אצל מישהו? אז היא איננה. בטח שהיא איננה, זה טבעי. אם אין אור, סימן שהמנורה איננה. לא, התכוונתי לאמא פג. ברור שהיא איננה. מה יש לך היום? אני נוהג כמנהגי. קברו אותה. קברו אותה. מי היה יכול לקבור אותה? אתה. אני? יש לי מספיק מה לעשות גם בלי לקבור אנשים. אבל אותי אתה כן תקבור. לא, אני לא אקבור אותך. היא נראתה טוב פעם, כמו פרח בשדה, ומבינה גדולה בענייני גברים.
גם אנחנו נראינו טוב פעם. מי לא נראה טוב פעם? לך תביא את המות. תעשה את זה, תעשה את ההוא, ואני תמיד עושה, אף פעם לא אומר לא. למה? אתה לא מסוגל. בקרוב אני לא אעשה את זה יותר. לא תוכל לעשות את זה יותר. אך, היצורים, היצורים האלה, כל דבר צריך להסביר להם. הנה המות שלך. דחוף אותו! זזתי! לא! איך תביא את השמן? בשביל מה? לשמן את הגלגלים. אבל שימנתי אותם אתמול. אתמול? מה זאת אומרת אתמול? זאת אומרת היום הזוועתי המחורבן ההוא שהיה מזמן לפני היום הזוועתי המחורבן הזה. אני משתמש במילים שאתה לימדת אותי. אם הן לא אומרות יותר שום דבר, תלמד אותי אחרות או שתיתן לי לשתוק. הכרתי פעם משוגע שחשב שסוף העולם הגיע. הוא היה צייר, מאוד חיבבתי אותו. הייתי הולך לבקר אותו בבית המשוגעים, הייתי לוקח אותו ביד, סוחב אותו לחלון, תראה שם הקמה צומחת, ושם המפרשים של ספינות הדייג, כל היופי הזה. הוא היה לוקח את היד וחוזר למקום שלו מבועת. רק הוא ניצל, נשכח. כנראה שהמקרה הזה לא היה כל כך יוצא דופן. משוגע? מתי זה היה? מזמן, מזמן. אתה לא היית בארץ החיים. היו ימים. מאוד חיבבתי אותו. הוא היה צייר. יש כל כך הרבה דברים נוראיים. לא, לא. היום כבר אין כל כך הרבה. קלוב! כן? אתה לא חושב שמספיק כבר עם זה? כן. עם מה? עם הדבר הזה. תמיד חשבתי ככה. אתה לא. אז זה יום רגיל כמו כל יום אחר. כל זמן שהוא נמשך, כל החיים אותם ההבלים. אני לא יכול לעזוב אותך. אני יודע, ואתה גם לא יכול ללכת אחריי. איך אני אדע אם תעזוב אותי? פשוט תשרוק לי, ואם אני לא בא בריצה, סימן שעזבתי אותך. לא תבוא לתת לי נשיקת פרידה? אני לא חושב. אתה יכול סתם להיות מת במטבח שלך. התוצאה תהיה אותו דבר. אבל איך אני אדע שאתה לא סתם מת במטבח שלך? טוב, במוקדם ובמאוחר אני אתחיל להסריח. אתה כבר מסריח. כל המקום הזה מסריח מפגרים. כל העולם. לעזאזל עם העולם. תחשוב על משהו. על מה? תמציא רעיון, רעיון מבריק. בסדר. אך הכאבים האלו שיש לי ברגליים, זה קשה להאמין. בקרוב אני לא אוכל לחשוב יותר. לא תוכל לעזוב אותי. מה אתה עושה? ממציא רעיון. איזה מוח הוגה. נו. מצאתי. נו. רגע. רגע. כן. כן. אני אשים את השעון המעורר. סליחה אם אני קצת איתי היום, אבל אני באמת... אתה שורק לי, אני לא בא. השעון מצלצל, אני לא פה, השעון לא מצלצל, אני לא חי. הוא עובד. השעון עובד. למה שהוא לא יעבוד? בגלל שהוא עבד יותר מדי. אבל הוא בקושי עבד. אז בגלל שהוא עבד פחות מדי. אני הולך לראות. זה יכול להעיר מתים, שמעת? בקושי. הסוף הוא יוצא מן הכלל. אני מעדיף את האמצע. עוד לא הגיע הזמן לקחת את כדור ההרגעה. לא, אני עוזב אותך. הגיע הזמן לסיפור שלי, אתה רוצה להקשיב לסיפור שלי? לא.
תשאל את אבא שלי אם הוא רוצה להקשיב לסיפור שלי. הוא ישן. תעיר אותו. הוא לא רוצה להקשיב לסיפור שלך. אני אתן לו סוכריה. הוא רוצה סוכריית פירות. הוא יקבל סוכריית פירות. עשיתם עסק. אתה מאמין בחיים אחרי המוות? זה מה שהחיים שלי תמיד היו. הפעם סיתרתי אותו. אני מקשיב. מנוול. למה הולדת אותי? לא ידעתי. מה? מה לא ידעת? לא ידעתי שזה מה שיצא. תיתן לי סוכריית פירות. אחרי ההופעה. תשבע. טוב. במה? בכבוד שלי. שתיים. אחת. אחת בשבילי ואחת. אחת! שקט. איפה הייתי? זה נגמר. אנחנו גמורים. כמעט נגמר. לא יהיו יותר דיבורים. משהו מטפטף לי בתוך הראש. מאז שנולדתי, העצמות עוד לא התחברו לי שם. טיף, טף, טיף, טף, תמיד על אותו מקום. אולי זה וריד קטן, עורק קטן. די, מספיק עם זה. הגיע הזמן לסיפור. איפה הייתי? האיש זכה לעברי על הבטן. חיוור, חיוור ורזה להפליא. הוא נראה על סף. לא, את הקטע הזה כבר עשיתי. טוב, מה רצונך? היה זה יום אכזרי של קור בלתי רגיל. אבל אם מביאים בחשבון שהיה זה ערב חג המולד, שום דבר בלתי רגיל לא היה בזה. ובכן, איזה רוח רעה הביאה אותך אליי? הוא נשא אליי את פניו שחורים מתערובת של לכלוך ודמעות. נשמע טוב. אני אדם עסוק לידיעתך, הכנות האחרונות לפני החג, אתה יודע איך זה. קדימה, קדימה, תפתח את הפה ותגיד לי לשם מה הפלישה הזאת. ואז הוא עשה את הצעד הנועז. זה הילד שלי, הוא אמר. הילד הקטן שלי. ילד קטן זה לא טוב. הבן שלי, הוא אמר. כאילו שזה משנה אם זה בן או בת. טוב, מאין הוא בא? הוא קרא לחור בשמו לפחות חצי יום על סוס. אתה לא רוצה להגיד לי שנשארו שם עוד תושבים? לא, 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 אף אחד חוץ ממנו ומהילד בהנחה שהוא קיים. ואתה מצפה ממני שאני אאמין לך שהשארת שם את הילד שלך לגמרי לבד ועוד חי בנוסף לכל? ברצינות. היה זה יום זלעפות סוער. הרוח עקרה את האורנים המתים וסחפה אותם הרחק משם. קצת חלש הקטע הזה. קדימה, קדימה, תפתח את הפה. מה אתה רוצה ממני? אני צריך לסדר את עץ השוח שלי. בסופו של דבר, הסתבר שהוא רוצה ממני לחם בשביל הילד שלו. לחם? אין לי לחם, זה לא בריא בשבילי. טוב, אולי קצת חיטה?
כן, זהו, זה נכון. יש לי חיטה באסמים שלי, אבל תפעיל את הראש. אני נותן לך חיטה קילו, קילו וחצי. אתה מביא את זה לילד שלך, הוא מכין לו, אם הוא עדיין בחיים, מנה יפה של דייסה, מנה וחצי של דייסה, מאוד מזינה. טוב, הצבע חוזר ללחייו הקטנות, ואז תפעיל את המוח. אתה על פני האדמה, ונגד זה אין שום תרופה. מה אתה מתאר לעצמך? שהאדמה תתעורר פתאום באוויר? שהנהרות והימים יתמלאו שוב בדגים? שיש עוד מן בשמיים בשביל אידיוטים שכמוך? טוב, באיזה מצב הוא השאיר שם את הילד? שקוע עמוק בשינה, עמוק. אבל באיזה שינה? באיזה שינה הוא כבר שקוע? הצעתי לו בסופו של דבר להצטרף לשירותיי. הוא הרעיד איזה נימה בליבי, וחוץ מזה היה נדמה לי אז שלא נשאר לי עוד הרבה זמן לחיות בעולם הזה. טוב, בסופו של דבר הוא הציע, הוא שאל אותי אם הוא יכול להביא איתו את בנו הקטן. לרגע הזה חיכיתי, אם מותר לו להביא את בנו הקטן. אני עדיין רואה אותו על ארבע, ידיו שטוחות על הארץ, נועץ בי עיניים מטורפות למרות מה שדרשתי ממנו. זהו, עוד מעט אני גומר עם הסיפור הזה, אלא אם כן אני אכניס עוד דמויות. אבל איפה הייתי מוצא אותן? איפה הייתי מחפש אותן? אבל נתפלל לאלוהים. סוכריית פירות. יש אך בראש במטבח. אך בראש? יש עוד בכלל אך בראשים? במטבח יש אחד. לא חיסלת אותו? רק חצי. אתה הפרעת לנו. הוא יכול לברוח? לא. תגמור איתו אחר כך. הבה נתפלל לאלוהים. שוב, סוכריית פירות. קודם אלוהים. נתחיל. מוכן? בסדר, נתחיל. ואתה? אבינו אשר בשמיים. אבינו. בשקט, בשקט. איפה לימדו אותך להתנהג? נתחיל. נו? שום דבר. ואתה? קדחת. ואתה? רגע. איפה? בן זונה, הוא לא קיים. עוד לא. הסוכריה שלי. אין יותר סוכריית פירות. זה טבעי. אחרי הכל אני אבא שלך. נכון שאם לא אני זה היה מישהו אחר, אבל זה לא תירוץ. רחת לקום למשל, סוכריה שכבר לא קיימת, כפי שכולנו יודעים, זה מה שאני הכי אוהב בעולם. ויום אחד אני אבקש את זה ממך, אחרי שאני אעשה לך איזה טובה, ואתה תבטיח לתת לי. מוכרחים לצעוד עם הזמן. למי קראת? כשהיית ילד קטן ופחדת בחושך לאמא שלך? לא, לי. נתנו לך לבכות ואחרי זה הרחקנו אותך כדי שנוכל לישון בשקט. הנה ישנתי לי ממש כמו מלך ואתה הארת אותי כדי שאני אקשיב לך. זה לא היה הכרחי. לא באמת היית זקוק לזה, ואני ממילא לא הקשבתי. אני מקווה שיום אחד באמת יהיה חשוב לך שאני אקשיב. חשוב לשמוע את הקול שלי.
קול של מישהו. כן, אני מקווה שאזכה להגיע ליום שתקרא לי כמו אז כשהיית קטן ופחדת בחושך, ואני הייתי תקוותך היחידה. נל, נל, תצפה להילולי. הכלב הסתלק. זה לא כלב אמיתי, הוא לא יכול להסתלק. הוא לא פה. הוא רובץ. תביא לי אותו. בהמה מסריחה. מה אתה עושה? אני עושה סדר. אני הולך לסלק את כל הדברים האלה מפה. סדר. אני אוהב סדר. זה החלום שלי. עולם שבו הכל יהיה שקט ובלי תנועה, וכל דבר יהיה במקומו הסופי, מתחת לאבק הסופי. מה בשם אלוהים אתה חושב שאתה עושה שם? אני עושה כמיטב יכולתי כדי לעשות קצת סדר. תעזוב את זה. מה זה משנה? כאן, שם, אני עוזב אותך. לא! בשביל מה אני נחוץ פה? בשביל הדיאלוג. התקדמתי עם הסיפור שלי. התקדמתי איתו יפה מאוד. תשאל אותי עד איפה הגעתי. דרך אגב, מה עם הסיפור שלך? איזה סיפור? זה שאתה מספר לעצמך כל הימים. אתה מתכוון לכרוניקה שלי. בדיוק. נו תמשיך, למה אתה לא ממשיך? אתה התקדמת עם זה, אני מקווה. או לא הרבה, אתה יודע, לא הרבה. יש ימים כאלה שאין לך השראה. אין מה לעשות עם זה, רק לחכות שזה יבוא. לא בכוח. אסור ללחוץ בכוח, זה הורס את הכל. אבל בכל זאת התקדמתי קצת. טכניקה, אתה יודע. אמרתי שהתקדמתי קצת בכל זאת. מה אתה אומר? לא הייתי מאמין. למרות הכל, אתה הצלחת להתקדם. או, לא הרבה, אתה יודע, לא הרבה, אבל זה יותר טוב מכלום, בכל אופן. יותר טוב מכלום לא יכול להיות. בוא אני אספר לך. הוא מגיע בזחילה על הבטן. מי? מה? למי אתה מתכוון הוא? למי אני מתכוון הוא? הוא. אני לא הייתי בטוח. בזחילה על הבטן, מייבב לי שהוא רוצה לחם בשביל הילד שלו. מציעים לו משרה של גנן. מה כל כך מצחיק כאן? משרה של גנן? זה מה שמצחיק אותך? זה בטח זה. לא הלחם אולי? לא, הילד. כל העניין הוא די משעשע, אני מסכים איתך. מה דעתך שנתגלגל שנינו יחד מצחוק? אני לא יכול לצחוק עוד פעם היום. גם אני לא. אז אני ממשיך. לפני שהוא מקבל את ההצעה בהכרת תודה, הוא שואל אותי אם מותר לו להביא את בנו הקטן. בן כמה? או קטנטן. הוא היה יכול לטפס על העצים? כל עבודה קטנה שמזדמנת. ואז הוא היה גדל? סביר להניח. נו, תמשיך, למה אתה לא יכול להמשיך? זהו, פה נעצרתי. יש לך מושג לאן זה מוביל? פחות או יותר. זה לא מתקרב כבר לסוף. אני חושש שכן. אז מה? תמציא סיפור אחר. אני לא יודע, אני מרגיש די סחוט. מאמץ היצירה ממושך. אילו הייתי יכול לגרור את עצמי לים, הייתי עושה לי כרית של חול והגאות הייתה מגיעה. אין יותר גאות. לך תראה אם היא מתה. עושה רושם שכן. ונג?
עושה רושם. מה הוא עושה? הוא בוכה. אז הוא חי. היה לך פעם רגע של עושר? לא, עד כמה שידוע לי. תביא אותי לחלון. אני רוצה להרגיש את האור על הפנים שלי. אתה זוכר בהתחלה? איך היית לוקח אותי לסיבובים? היית מרים את הכיסא יותר מדי גבוה, בכל פעם כמעט הפכת אותי. איך היינו מבלים פעם שנינו יחד, איך היינו מבלים. ואז נכנסנו לשגרה. כבר הגענו? יש אור? זה לא חושך. שאלתי אותך אם יש אור. כן. הווילון, לא סגור? לא. איזה חלון זה? האדמה. אבל פה אין אור! קח אותי לחלון השני! וזה אני קורא אור. זה כמו קרן של שמש, אני מרגיש. לא? לא. זה לא קרן של שמש, מה שאני מרגיש על הפנים שלי? לא. אני לבן מאוד. שאלתי אותך אם אני לבן מאוד. לא יותר מהרגיל. תפתח את החלון. בשביל מה? אני רוצה לשמוע את הים. אתה לא תשמע אותו. אפילו אם תפתח את החלון? כן. אז לא כדאי לפתוח אותו? לא. אז תפתח אותו! פתחת אותו? כן. אתה נשבע שפתחת אותו? כן. הוא בטח מאוד שקט. שאלתי אותך אם הוא מאוד שקט. כן. זה בגלל שאין יותר ספנים. פתאום כבר אין לך מה לתרום יותר לשיחה? אתה לא מרגיש טוב? קר לי. איזה חודש אנחנו? תסגור את החלון, אנחנו חוזרים. אל תעמוד שם, אתה עושה לי צמרמורת. אבא! אבא! לך תראה אם הוא שמע אותי. כן. בשתי הפעמים? רק פעם אחת. הראשונה או השנייה? לא יודע. זה בטח היה בשנייה. אף פעם לא נדע. הוא עוד בוכה? לא. ככה זה עם המתים. מה הוא עושה? מוצץ את הביסקוויט שלו. החיים נמשכים. תן לי שמיכה, אני קופה מקור. אין יותר שמיכות. תן לי נשיקה. לא תיתן לי נשיקה? לא. על המצח. אני לא אתן לך נשיקה בשום מקום. תן לי את היד שלך לפחות. לא תיתן לי את היד? אני לא אגע בך. תן לי את הכלב. לא! אתה לא רוצה את הכלב שלך? לא. אז אני עוזב אותך. אז זהו זה. אם אני לא ארוג את האחברוש הזה, הוא ימות. אני בדיוק באמצע. שים אותי בדיוק באמצע. אז זהו זה.
אני לשחק. אנחנו מתקדמים. אתה בוכה ובוכה. סתם, רק כדי לא לצחוק. ולאט לאט אתה נהיה באמת עצוב. כל אלה שיכולתי לעזור להם. לעזור. להציל. לגאול. הם שרצו בכל פינה. מה איתכם? תפעילו את הראש. אתם על פני האדמה, ונגד זה אין שום תרופה. צאו ואהבו איש את רעהו, ולקקת לרעך כמוך. כשהם לא רצו לחם, הם רצו עוגות. הסתלקו לי מהעיניים ולכו להתמזמז במסיבות שלכם. כל זה, כל זה. אפילו כלב אמיתי אין לי. הסוף הוא בהתחלה. ובכל זאת ממשיכים. הייתי יכול אולי להמשיך עם הסיפור שלי, לגמור אותו ולהתחיל עוד אחד. הייתי יכול אולי לזרוק את עצמי על הארץ. לנעוץ את הציפורניים בסדקים, ולגרור את עצמי זה יהיה הסוף. ואז אני אשאל את עצמי מה הביא לזה, ומה יכול היה, ולמה לקח לזה כל כך הרבה זמן להגיע. כך אני אהיה שם במחבור הישן, לבד מול הדממה והכיפאון. אם אני אצליח לשתוק ולשבת בשקט, כל הקולות והתנועות ייעלמו, ייעלמו אחת ולתמיד. אני כבר לא אקרא יותר לאבא שלי, ולא אקרא יותר לבן שלי, אפילו פעמיים או שלוש למקרה, והם לא שמעו בפעם הראשונה או השנייה. ואז אני אגיד לעצמי, הוא ישוב. ואז הוא לא יכול, הוא יתרחק יותר מדי. ואז כל מיני הזיות שוקפים אחריי, אך בראש צעדים, נשימה שנעצרת, פטפוטים, פטפוטים, מילים, כמו ילד שעושה מעצמו כמה ילדים, אפילו שניים או שלושה, כדי להיות ביחד, להתלחש ביחד בחושך. רגע ועוד רגע נופלים בנקישה. כל חייך אתה מחכה שזה יצטבר לחיים.
לעזאזל. בוא נגמור עם זה. מה? אתה לא מת? לא רחוק מפה? רק נפשית. רחוק ממני אתה תמות. גם ההפך נכון. בחוץ יש רק מוות. רח בראש? ברח. הוא לא יכול להגיע רחוק, נכון? הוא לא צריך להגיע רחוק. עוד לא הגיע הזמן לקחת את כדור ההרגעה? כן. סוף כל סוף. תן לי אותו. מהר. אין יותר כדורי הרגעה. אין יותר כדורי הרגעה? אין יותר. לא תקבל יותר אף פעם כדור הרגעה. אבל הקופסה הקטנה העגולה היא הייתה מלאה. כן, אבל עכשיו היא ריקה. מה אני אעשה? מה אני אעשה? מה אתה עושה? סוגר דברים. תביט על האדמה! שוב! היא קוראת לך! כואב לך הגרון? אתה רוצה סוכריה נגד שיעול? לא? חבל. אל תשיר. אסור כבר לשיר? לא. אז איך זה יוכל להיגמר? אתה רוצה שזה ייגמר? אני רוצה לשיר. אני לא יכול למנוע ממך. איפה שמתי את הסולם? לא ראית את הסולם? לפעמים אני שואל את עצמי אם לא יצאתי מדעתי, אבל זה עובר מיד ואני שוב צלול כמו קודם. מה? אני לא מאמין? היא מוצפת מים? אבל איך זה יכול להיות? לא ירד גשם. איזה אידיוט אני. אני בצד הלא נכון. מוצפת מים. איזה אידיוט אני. לפעמים אני שואל את עצמי אם לא נטרפה דעתי, אבל זה עובר מיד ואני שוב מבריק כמו קודם. קרוב! אתה יודע משהו? אף פעם לא הייתי נוכח. קרוב! מה העניין? אף פעם לא הייתי נוכח. יש לך מזל. נהדרתי. תמיד. הכל קרה בלעדיי. אני לא יודע מה קרה. יש לך מושג מה קרה? קלוב. אתה רוצה שאני אסתכל על ערימת הזבל הזאת, כן או לא? קודם תענה לי. מה? מה קרה? יש לך מושג מה קרה? מתי? איפה? מתי? איפה? מה קרה? מה קרה? שאם הבן הסקנה ביקשה ממך שמן למנורה שלה, ואתה אמרת לה ללכת לעזאזל, ידעת טוב מאוד מה קרה, לא? אתה יודע ממה היא מתה עם הפג מהחושך? לא היה לי. כן היה לך. המשקפת אצלך? לא, רואים מספיק ברור גם ככה. לך תרבי אותה. דבר אחד, אני אף פעם לא אבין למה אני תמיד עושה כל מה שאתה אומר לי. אתה מוכן להסביר לי את זה? לא. אולי זה מתוך רחמנות. מין רחמים גדולים כאלה.
זה לא יהיה לך קל, זה לא יהיה לך קל. אני עייף כבר מכל המשחקים האלה. עייף מאוד. אתה לא יושב עליה? אל תשאיר אותי כאן. אני בדיוק באמצע. נצטרך מיקרוסקופ כדי לגלות את... סוף כל סוף. תן לי את הכלב. שקט. תן לי את הכלב! הנה לך הכלב שלך. הוא הרביץ לי. אתה משגע אותי, אז אני משתגע. אם אתה רוצה להכות אותי, לפחות תעשה את זה עם גרזן. או עם עמות. כן, בדיוק, תקע אותי עם עמות. לא עם, לא, לא, לא עם הכלב. או עם עמות או עם גרזן. בוא נפסיק לשחק. לא בא בחשבון, שימו אותי בארון המתים שלי. אין יותר ארונות מתים. אז שיבוא לזה כבר סוף. הפיצוץ הגדול מהחושך. מה איתי? עליי מישהו ריחם פעם? מה? אתה דיברת אליי? אל עצמי חמור. אף פעם לא ראית מישהו מדבר אל עצמו? אני מתאמן לקראת המונולוג האחרון שלי. אני מזהיר אותך. אני עומד להסתכל על התינופת הזאת בפעם האחרונה כי נתת לי פקודה. בוא נראה. שום דבר. שום דבר. טוב. טוב מאוד. שום דבר. עוד סיבוכים? זה נראה כמו ילד קטן. ילד קטן. אני הולך לראות. אני לוקח את המוט. לא צריך. אם הוא מת, אז הוא שיעמוד שם, אם הוא קיים שיבוא לפה, אם הוא מת שיעמוד שם. אתה לא מאמין לי, אתה חושב שאני ממציא? אני לא צריך אותך כלוב, הגענו לסוף, זה הסוף, אני לא צריך אותך יותר. יש לך מזל. תשאיר לי את המוד. אני עוזב אותך. לפני שאתה הולך, תגיד משהו. אין מה להגיד. כמה מילים, ישר מהלב שלך, משהו שימלא לי את הלב. הלב שלך? כן. כן. עם כל הצרות, בסוף הצללים, הנחשים, עם כל השאר, משהו בשביל לסיים. כמה מילים, ישר מהלב שלך! הלב שלי? כן, ישר מתוך הלב שלך. אמרו לי, זה מה שנקרא אהבה. כן, כן. אמרו לי, זה מה שנקרא ידידות. כן, כן, מצאת אותה, אין לך מה לחפש יותר. אמרו לי, זה פה. הגעת, תעצור, תרים את הראש ותראה, איזה יופי, איזה סדר. אמרו לי, בחייך, הרי אתה לא סתם בהמה גסה, תחשוב על הדברים האלה ותראה איך הכל נעשה ברור ופשוט. אמרו לי, תראה איזה טיפול מקצועי הם מקבלים כל אלה שגוססים מן הפצעים שלהם. אני אומר לעצמי, לפעמים, כלוב, אתה מוכרח ללמוד לסבול בצורה יותר מוצלחת אם אתה רוצה שימאס להם להניש אותך. יום אחד. אני אומר לעצמי, לפעמים כלוב, אתה מוכרח ללמוד להיות נוכח בצורה יותר מוצלחת, אם אתה רוצה שישחררו אותך. יום אחד. אבל אני מרגיש מדי זקן, מדי רחוק בשביל לרכוש לעצמי הרגלים חדשים. בסדר. זה לא ייגמר אף פעם. אני לא אלך אף פעם. אז, יום אחד, פתאום זה נגמר. זה משתנה, אני לא מבין, זה מת, או שאולי זה אני? גם את זה אני לא מבין. אני שואל את המילים שעוד נשארו, שינה, יקיצה, בוקר, ערב, הן לא אומרות לי שום דבר. אני פותח את הדלת של התא והולך,
אני כל כך שפוף שאני רואה רק את כפות הרגליים שלי אם אני פותח את העיניים. בין הרגליים שלי נגררת רצועה של אפר שחור. אני אומר לעצמי שהאדמה כבתה, אף על פי שלא ראיתי אותה אף פעם מוארת. כשאני אפול, אני אבכה מרוב עושר. קלוב! שום דבר. קלוב! זה מה שנקרא אצלנו ירידה מהבמה. אני מודה לך, קלוב, על שירותיך. או, סליחה, זה אני שמודה לך. שנינו מודים זה לזה. עוד דבר אחד, חסד אחרון. תכסה אותי עם הסדין. לא? טוב. אני לשחק עד שאין מה להפסיד יותר. אנחנו מגיעים. בוא נראה. לזרוק. בלי להגזים. ועכשיו להוריד את הכובע. שלום לארכוזינו. ושוב לשים. תקו. לנגב. ושוב לשים. עוד כמה התפתלויות כאלה ואני אתחיל לקרוא קצת שירה. וקראת אל הליל, ושיבת אל הליל, הוא בא, הוא יורד. ושיבת אל הליל, הוא בא, הוא נופל, הוא נופל, הוא נופל, מצלצל יפה. ועכשיו, רגעים בשביל כלום. הזמן לא היה מעולם, לא עבר לעולם, עכשיו כמו תמיד, החשבון סגור והסיפור נגמר. אם היה יכול להביא את בנו הקטן, לרגע הזה חיכיתי. אתה לא רוצה להפקיר אותו. אתה רוצה שהוא ילבלב בזמן שאתה תנבול? שהוא ימתיק לך את מיליוני אחרוני הרגעים האחרונים שלך? הוא הרי לא מסוגל לתפוס את זה. כל מה שהוא מכיר זה רק רעב וקור ומוות בראש כל אלה. אבל אתה? אתה הרי יודע מה המצב על האדמה בימים אלה. העמדתי אותו בפני ההתחייבויות שלי. טוב, זה המצב שלי. זה מספיק. כן, באמת. טוב. אבא! אבא! טוב. ולסיום, לזרוק. בצירוף איחוליי. קלוב! לא? טוב?
אם זה המשחק שלנו, אז נשחק אותו ככה. ולא נדבר על זה יותר. לא נדבר. תחפושת ישנה. את נשארת.